למה אנשים נתקעים כשמתחילים לנגן לבד עם כל מיני אפליקציות או יוטיוב או כל מיני דברים כאלה? עכשיו, קודם כל אני רוצה להגיד שבניגוד למה שרוב האנשים חושבים, שמורים הם נגד אפליקציות ויוטיוב, אני ממש להפך, אני ממש בעד. אני בעד שכל בן אדם ימצא את הדרך שלו לנגן, כי בעצם המהות של מה שאני מלמד זה עצמאות מוזיקלית. אבל מה שקורה הרבה פעמים זה שאנשים מתחילים והאפליקציות והסרטונים האלה מעולים בשביל התחלה, אוקיי? כי הם סוג של סטארטר. אם לא היה אותם, קרוב לוודאי שהרבה פחות סיכוי שהאנשים האלה היו מתחילים, גם כי אין להם משאבים, גם כי אין להם איפה ואיך ואין להם ידע. ואז הם מתחילים לנגן, אז מה שקורה, מגיעים למבוי סתום, מתישהו מגיעים לאיזה לימיט, שאני קורא לו לימיט ההתחלה, זה בעצם מין מחסום כזה שהם לא יודעים איך לעבור אותו. ולמה הוא קורה? הוא קורה בגלל שהרבה פעמים לומדים לבד ואין מי שיפקח. עכשיו, התוכניות, האפליקציות האלה יכולות להיות ממש ממש טובות וגם לעבוד לפי הסדר של הדברים היסודיים והכל, רק בעיה אחת, הן לא רואות איפה כל בן אדם ספציפית נתקע. כל בן אדם ספציפית יש לו אתגר, אבל זה אתגר במשהו אחר. יש כאלה שהאתגר שלהם הוא טכני, יש כאלה שהאתגר שלהם הוא בכלי, יש כאלה שהאתגר שלהם הוא תיאורטי, יש כאלה שהאתגר שלהם הוא... אני לא יודע לעשות את זה לבד מתישהו. לא משנה, כל אחד יש לו את הסיבה שלו. ואז כשזה מגיע, זה מתחיל להיתקע ואנשים נתקעים על אותו דבר. ואז מה שקורה, הם הולכים מחפשים במקום אחר. ועוד סרטון, באפליקציה אחרת, ומישהו אחר שילמד אותם. בעצם הם לוקחים מלא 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 מורים שמלמדים אותם, אבל המורים האלה לא יודעים מה המצב שלהם. המורים האלה זה רק וידאו, או משהו דיגיטלי, מחשב. וזה למה אנשים נתקעים, וזה למה אתם נתקעים. אז אם אתם רוצים לשבור את המחסום הזה, לשבור את התקיעות, תפרוץ קדימה, זה הזמן שלכם ללכת למורה, מורה שבאמת יראה אתכם, יראה איפה אתם תקועים, קודם כל יראה מה המצב, אוקיי? בהתחלה צריך לראות מה המצב, איפה אתם שוחים והכל סבבה, ואיפה אתם לא, לחזק את המקומות האלה ולהתקדם ביחד, עד הרגע שאתם כבר יכולים להיות שוב עצמאיים, ואז זה לא שאתם עכשיו חייבים מורה עד הסוף, אתם יכולים לקחת מורה, לעזוב לתקופה, להטמיע את זה, אתם יכולים גם לקחת מורה כל הזמן, זה לא משנה. מה שנוח לכם, העיקר שתמיד תמיד תהיו בתנועה. בהצלחה.